אנחנו ממש מרגישים שאנחנו אצלכם מרגישים שאנחנו בני בית. אז ברוכים הבאים. תודה. עכשיו בקשר לאחי, אני אומר אחי, הכוונה שאתה עדיין צעיר, אני מרגיש שאתה עדיין כמו בן 20. לא, אני רוצה... אבל אתה בשבילי אחד שאני מעריך אותו ומכבד אותו ואוהב אותו, ואתה בשבילי כמו אבא. כמו אבא. זה מה שאני רוצה להגיד. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהגיד לך תודה רבה על כל התמיכה והעזרה שנתנת לי, אני לא אשכח את זה בחיים. ואם אני נמצא בכרמיאל, בזכותך, אני לא אשכח מה עשית בשבילי, ואת המכתבים שכתבת בשבילי ואת הטלפונים לאן שצריך, איפה שהתקשרת, אני מודה לך מקרב ליבי, ועל זה אני רוצה לתת לך שי צנוע, שזה מעריך, בשביל להעריך אותך. אתה יודע שעשיתי את זה. למה בשבילנו רק נותנים את זה מאחד שמעריכים אותו ואוהבים אותו ומכבדים אותו, ואתה בשבילנו בן בית. ברוך הבא. תודה. יאללה, צלם, מישהו... הנה, מצלמים. אנחנו מצלמים. זה כבוד גדול בשבילנו, וזה הזמנה מחו"ל, משהו מיוחד לאיש מיוחד. זה מה כתוב, הסולטן. אל תסתכל. הכוונה קטן עליך, אתה שווה, מבחינת הערך, אתה שווה יותר מזה. תודה רבה. תסתובב, עדי. זה בבית נוח לשבת. תסתובב בבקשה. עדי, תסתובב. תעמוד ליד ג'אודת בבקשה. זה מסעודיה. ממכה. מסעודיה, כן, הנה יש לך את זה. כן. זה... עכשיו יש לך כינוי חש. טוב. אני רוצה לחלוק על ג'אודת במה שהוא אמר. עדי לא בן בית ולא גם חבר. עדי זה אח של כולנו וזה אבא שלך ושל כל האחים שלך. ואני מבקש אישית וסליחה ועל זה שאתה תרגיש כמו אבא של ג'אודת. בעזרת השם, אני קודם כל רוצה להגיד הרבה תודה. תהיה בריא. אני רוצה להגיד לך שאני אהבתי את אבא שלך כמו אח. וזה היה הדדי. כל השנים. זה היה הדדי גם לגבינו, כולנו. אתה ממשיך את הדרך שלו. תודה רבה. ואני באמת בשמחה, קודם כל הקציתי את הקרקע. אתה יודע שזה לא פשוט מבחינת מוסכים, מה פתאום עוד מוסך, עוד פה ושם, אבל לא ביטרתי לאף אחד. לא החזקת, הרמת מוסך שמכל הארץ יכולים לבוא ללמוד מה זה היום מוסך. לתפארת העיר כרמיאל. אמרתי, זה ממש הייטק מה שהוא עשה שם, השקעה אדירה, ואני בעזרת השם הוא יראה רק נחת מזה. זה מה שצריך, אני אומר, להיות, ואתה באמת ממשיך את הדרך שלך. תודה רבה. תהיה בריא ונשמח, אנחנו שתי המשפחות, אני אומר, תמיד שישארו ביחד, גם הדור הצעיר, אני אומר שממשיך, שיבואו ללמוד מאיתנו על איך לחיות ביחד, ואנחנו תבינו מה זה. באמת, שיהיה לכם רק שמחות. زكي يابا قد شوية حد زكي. יאללה, אני קרבנו... ربع صور العادي صور العادي ربع. زي انا فيديو صور عادي بصور فيديو. זהו.